ארמנים. הארמנים בקיליקיה חובשים את הקתולים כשמגיעים הצלבנים ושומעים כן, שומעים, שומעים. ויוצרים איתם קשרים, אפילו קשרי נישואין וכולי, ונוצר חיבור מאוד משמעותי, וכשהמלך לבון או נסיך בשם לבון רוצה לקבל כתר, בהתחלה מנסה מהביזנטי וקודם מאחרים, והם אומרים, אתה רוצה להיות לקבל מאיתנו כתר? אין לו לגיטימציה שלטונית, הוא לא קיים ממשפחת מלוכה שיכולה להתחוות עבודה עם המלכים, אתה רוצה לקבל כתר? תצטרף לכנסייה האורתודוקסית. אז הוא הולך מאוכזר לצדה ואומר, זה בסוף הוא נראה פחיות, והפיסור מסכים לתת את כתר. בקטר שהוא צריך לכוונות כזו כללית, איזה חיבור כללי לזה, אבל הוא לא צריך לקבל את האמונה הקתולית. והפיסור באמת שולח את הבישוף, עכשיו אני לא זוכר אם זה של מיינץ או... מיינץ. מיינץ, כן. That's a mind. שולח אותו לתת כתר ללבון שהופך להיות מלך, ואז הוא הופך להיות ממלכה. כי ליטה הופך להיות ממלכה, לפני כן היא סוג של מסיפור כזה. בהתחלה בכלל של שתי משפחות יריבות שלה, ככה התחזקה. אבל מאוחר יותר, חלק מהמלכים קיליקיאנים המאוחרים יותר, היו ביניהם כאלה, לפחות אחד או שניים שקיבלו על עצמם את האמונה הקתולית. בכלל בסופו של דבר, המלכים האחרונים היו בכלל מבית מוסיניאן, זה נשמע שם ארמני יפה, אבל זה לא, זה דווקא שם... הלוסיניאנים האחרונים שולטים, כשממלכת ירושלים הצלבנית כבר נגמרת, מחוסלת, את זה אתם מכירים היטב, שולטים בקפריסין, שם נשאר מאוד צלבני האחרון. המלך האחרון מגיע משם, הביא אותו לשתפת, משתפת בקיליקיה, כי זו הייתה משפחה מעורבת. פרנקית ארמנית, הוא לא ידע מילה, אולי מילה, אבל הוא לא ידע. לשתות, ובסוף בכלל הממלוכים שבינתיים הלכו וכרסמו בממלכה הזאת, כובשים אותה סופית ומחסלים אותה ב-1375. אבל במקביל, אנחנו פה בארמניה היסטורית. בארמניה היסטורית קוראים דברים אחרים. היו לנו מונגולים, והיו לנו כל מיני סיפורים אחרים, ואנחנו רואים מה מתרחש. אבל גם פה, מהמאה ה-12 בערך, מתחילים להסתובב כל מיני מסורים, ושורים וכל מיני כאלה. מגיעים ומנסים לשכנע אנשים להיות נוצרים טובים, או נוצרים כאלה של המזרח. הזכרנו את גלדזור קודם, אז הנה עוד כזה 1231 נדמה לי הוא כותב את זה, יסאי, זוכרים את הכומר אתמול? ששמו המקורי יסאי? אז יסאי משיצי, שהוא חלק מהזמן, בתקופה הזאת, אב המנזר בגלדזור, שם גם יש אוניברסיטה הראשונה, אומר, נדרש לשאלה הזאת, עכשיו אם נדרשים לשאלה מה עושים עם קתולים, כשבאים אלינו קתולים, מה עושים איתם? זה אומר שיש פה איזה בעיה, כן? זה כמו החומר אתמול שאמר, אני מתעסק בכל אלה הומוסקסואלים ובאלה שבפגנים ובאלה, אז הוא מתעסק בקתולים, אלה הסוטים של תקופתו, הם באים ומטרידים. אז הוא אומר, מה קורה אם בא אלינו קתולי? אז הוא אומר, בא אלינו קתולי, מתייחס אליו יפה, נשמח ביחד בשמחתו של המושיע ובשמחת אלוהים. אם הוא... רוצה כבר להפוך אותנו לקתולי. אז כן. כבדהו וחשדהו, אז תתרחקו ממנו. ויותר מזה, מה קורה עם ארמני שהופך להיות קתולי? ארמני בכלל. לנדות אותו. יש לנדות אותו עד שיחזור בו בדעתו ויחזור להיות ארמני אפוסטולי משלנו. אז זו התשובה. פה הם עומדים איתם ככל יכולתם, אבל זה מעיד על כך שהנושא הזה מאתגר אותם. ובאמת, מאוחר יותר, היו כאלה שבמשך המאות שהלכו והתחברו לקתוליות, במאות הרבה יותר מאוחרות, בעיקר באזור של טורקיה, במערב ארמניה, מוקמים בתי ספר קתוליים, במאות האחרונות מוקמים בתי ספר קתוליים שעברו לארמניה.
אבל גם במאות כזה, 18, נוצר מסדר, מסדר המחיתריסטי, על שם מחיתר מסבסטיה, שהם אלה שמקבלים, דיברנו פה עם כמה אנשים על מישהי, על ונציה. מי דיברתי על ונציה השבוע? מי? ברור. אז אלה, הכנסייה פתאום מתפתלת לעיל, את עיל סלאזר. אנשים ממשיכים לקרוא בשפה הקלאסית, אבל האנשים כבר לא כל כך מבינים. הם מבינים, הם לא בדיוק מבינים, הם לא יודעים לקרוא את זה. ישאלו את רוב הארמנים פה, הם לא בדיוק יודעים לקרוא את הכתבים שאני דווקא קורא. אני פחות שונה את השפה שלהם. ובעצם הם אלה שמתחילים להוציא, כשמתחילה הדפוס, הם אלה שמתחילים להוציא לאור את הכתבים הארמנים הקלאסיים, את מובסטחו ונצי, את כל האלה, את הטבעצים, לא זוכר כבר מה מהם מוציאו ומה אחרים, אבל הם מוציאים ומוציאים מהדורות, כן, דברים שהיו רק בכתבי יד, הם מוציאים אותם בדפוס, עורכים את המעריכן הרי, הם בעצם המשמרים של המקורות הארמנים האפוסטוליים שהגיעו עד אלינו. חלק גדול לספרים שאנחנו יכולים לקרוא להם לקחת בספרייה וללמוד את התרבות הארמנית, הוציאו הארמנים הקתולים. הם גם הראשונים שהדפיסו כתבי קודש בארמנית וכו', והמרכזים שלהם הם שם, בסן לזר ובנציה, ומרכז נוסף שלהם. זה מי שלעסקה יש...